חזרנו לחיות בריא איתי באולפן דוקטור ליאוניד אידלמן, יושב ראש ההסתדרות הרפואית בישראל. אנחנו מדברים על בריאות הנפש בישראל. נציג שוב את האורחים שלנו, דוקטור איציק בר-אור, מומחה לרפואת משפחה, דוקטור מרנינה שוורץ ונטיק, מנהלת מחלקה פתוחה פעילה בבית החולים אברבנאל, ופרופסור יורם ברק, מנהל המחלקה הפסיכוגריאטרית בבית החולים אברבנאל. אני רוצה לפנות אלייך מרנינה, וקצת נעשה את הסדר לצופים בעניין אותה רפורמה שמדברים עליה כבר 15 שנה ולא כל כך זזה. אנחנו מדברים על רפורמה 15 שנה, וחלק מהרפורמה זזה, מפני שהרפורמה הזו בנויה משלושה מישורים או שלוש רגליים, והרגליים האלה תלויות זו בזו. הרפורמה המבנית שיצאה לדרך בסביבות שנות 2000, היא, כפי שאמר דוקטור אידלמן, צמצמה את מספר המיטות הפסיכיאטריות בישראל מ-7,000 ל-3,150 תוך כ-5 שנים, עם שתי הבטחות. קודם כל שהכספים שנחסכו מצמצום המיטות יועבר לטיפול בקהילה, אמבולטורי בכלל. ההבטחה השנייה שהייתה שתהיה רוויזיה, זאת אומרת בנייה או בחינה מחדש של הצורך במיטות אשפוז, שכן קיים, וזה משהו שנדחה. זאת אומרת, זה הייתה הבטחה שטרם מומשה, זה נדחה ככה לשנת 2012 ועוד חזון למועד. הרגל השנייה של אותה רפורמה זה נושא של רפורמה שיקומית, ופה מדובר בחוק שיקום נכי הנפש בקהילה, חוק שחוקק בשנת 2000 על ידי חברת הכנסת דאז תמר גוז'נסקי, חוק נאור שאומר שאנשים שלא זקוקים להמשך אשפוז בבתי חולים פסיכיאטריים כפי שהיה בעבר, יכולים לקבל שירותי שיקום בקהילה, דיור, תעסוקה ושעות פנאי ככה נשמע טוב, זה חוק שתקציב בצידו, הכל נשמע טוב, אלא שגם לא, החוק... אגב, לצמצם 3,850 מיטות לא נשמע לי טוב. זה נשמע אולי נכון במובן של העל מיסוד, אבל זה נשמע היה יותר טוב אם זה היה באמת מתוכנן למיטות יחסית לנפש, כשאתה צופה מראש את גדילת התחלואה הנפשית, את גדילת האוכלוסייה וכן הלאה ואת הצורך. זאת אומרת, זה משהו שעל פניו יכול להישמע טוב, אבל זה נעשה... ללא המשך בקרה על העניין. בגלל שאותם חולים יקבלו טיפול בקהילה. נכון, זה הייתה הבטחה. שלא יישארו בלי טיפול. נכון. ובגלל שהחלופות שהובטחו אכן ימומשו, אין סיכוי שהמדינה תממש אותן. וגם... הרבה פעמים רק צמצמו מיטות בלי... את החלק של להרוויח כבר עשו. את החלק של להשקיע, כמו שאמרה דוקטור ונטיק, 2012 וצפונה. זה הסיבה שמה שקרה בבית החולים אברבנאל, במחלקות לנוער? בהחלט. שנראות פשוט... בהחלט כן, מפני שאותה, בוא נגיד, אותו תקציב שהובטח לפיתוח ולחיזוק התשתיות וחידוש המחלקות, שזה חלק מהטיפול, כי... מתארת לעצמך שבן אדם שבא לאשפוז שהוא לא קצר, הוא לא של חצי שעה והוא לא ניתוח הרניה של יומיים, שנמצא בתנאים כאלה, זה בטח לא משפר את בריאותו הנפשית. אז אותם כספים שהובטחו לשיפור חזות בתי החולים, התשתיות והמרפאה הקהילתית נגוזו, וזאת אחת הסיבות שבית החולים אברבנאל ובתי החולים ממשלתיים נוספים נראים כפי שהם נראים היום. ביקרנו באברבנאל, דרשנו השקעת משאבים, כי באמת התנאים שם בלתי נסבלים. קיבלנו הבטחה, בינתיים שום דבר לא השתפר. לא השתפר שום דבר. לצערנו כן, וזה לא פעם ראשונה. אבל זו פעם ראשונה שהדברים הוצפו באופן כל כך דרמטי. גם המנכ"ל הקודם של משרד הבריאות וגם סגן השר נשמן בעצמו אמרו שהתנאים אינם ראויים לאשפוז בני אדם. מה נעשה מאז? כרגיל, אני משערת שמישהו היה מנסה לאשפז חולה קרדיולוגי במצב כזה, הייתה כמה כל זעקה מאוד מאוד גדולה בציבור. אבל נשמע לי שכולכם מסכימים, אז כאילו למה דברים לא זזים? מה קורה? מפני שכרגע אנחנו עומדים בפני, עוד פעם, זאת אומרת שוב, זה לא עוד פעם, זה כבר 15 שנה מאז חקיקת חוק ביטוח בריאות ממלכתי, שדובר על זה שגם הפסיכיאטריה תיכנס לאותו חוק ביטוח, אבל הדברים התמהמהו מכל מיני סיבות. וכרגע יש מצב של המשך דיונים בנושא, ויכול להיות שככה חקיקת חוק שתאפשר את הרפורמה הביטוחית. אלא מה? שכולנו עכשיו מאוד מודאגים, מפני שהרפורמה הזאת ששוב, גם היא נשמעת נהדר, לאחד גוף הנפש, לטפל בכולם, עומדת עם, ככה, בפני מספר בעיות. ואחת הבעיות הרציניות זה בסל השירותים שניתנו לנו כפסיכיאטרים, או לאוכלוסייה, אני הייתי אומרת. הגבלת מספר טיפולים לפי הבחנות. מה המשמעות של זה? מה זאת אומרת? קודם כל זה נשמע תמוע אם לא מזעזע.
כי אם אנחנו רוצים לאחד גוף הנפש, כדי להפחית את הסטיגמה וכן הלאה, אנחנו לא יכולים להפלות את הפסיכיאטר לרעה. כפי שאני לא חושבת שמטופל שסובל מסוכרת או מטופל קרדיאלי צריך להיות מוגבל במספר המפגשים, לא כל שכן בן אדם שסובל מתחלואה נפשית. מה הכוונה שהוא לא יוכל לראות רופא, החולה הזה הסובל לא יוכל לראות רופא יותר ממספר פעמים? בהתחלה בהחלט כן, היה מספר, ממש מספר מוגדר לכל הבחנה, בעקבות דיונים שהיו לנו בכנסת הקודמת בתת ועדה של עבודת של ועדת העבודה, הרווחה והבריאות, סוכם שירדו מהעניין, אבל עדיין יש מגבלות. יש מגבלות לפסיכותרפיה, יש מגבלות לטיפולים קבוצתיים, מגבלות לטסטים. ואם מצבו לא משתפר, הוא רוצה לראות רופא פעם נוספת, מה יקרה איתו? תהיה ועדת חריגים. תהיה ועדת חריגים. אז הוא יצטרך עוד לפנות לוועדת חריגים. אחרי 10 פעמים שהוא יראה פסיכיאטר בשנה, הוא יעלה לוועדת חריגים? הפסיכיאטר יצטרך לבקש אישור מהקופה לראות אותו פעמים נוספות מעבר לסד. יש לזה מקבילה אגב? כלומר, חולה קרדיאלי שמתאבך יותר מ-10 פעמים בשנה לא יקבל לו? לא יעלה על הדעת שחולה אסתמה מותר לו, לא עלינו, רק שני התקפים. התקף שלישי על חשבונו. הרי זה מגוחך. הניסיון לקבוע רפורמה שבה לפי חוק גם אבחנות נקבעות בחוק, וגם צורת המגע ומספר המגעים בין המערכת המטפלת לחולה היא אסון לפתחנו. הרי זה לא נשמע באף מקצוע רפואי אחר. במקום שתהיה הקבלה לתיקון השני לחוק, ויגידו, גם הפסיכיאטריה, כמו שאר המקצועות, נכנסת לחוק ללא שום הגבלה. הקופות קופצות ואומרות, אבל זה יעלה לנו המון. אז מה? שיעלה לכם המון. אם אנחנו רוצים באמת לקדם את הפסיכיאטריה, לאמץ רפורמה אמיתית, אנחנו לא יכולים להגביל את הפסיכיאטריה כמקצוע כל כך חריג ויוצא דופן. זה נכון, כי אי אפשר באמת לומר לפסיכיאטרים, בואו, אנחנו מתייחסים לרפואת הנפש כמו רפואת הגוף, ומצד שני לעשות את כל ההגבלות האלה ששמות לכם. אני רוצה להדגיש שהאוכלוסייה הזאת, כמו שאתה אמרת, אוכלוסייה מאוד חלשה, שאין לה לובי, אוכלוסיית מטופלי בריאות הנפש, ואנחנו חייבים להגן עליהם לגבי הרפורמה, לגבי מה שיש שם, ומה שנאמר, אסור להגביל אותם בשום טיפול, בטח לא של פסיכיאטר. כמו שהיום כל מטופל של קופת חולים יכול לפנות ליועץ 100 פעמים בשנה ללא שום הגבלה, כנ"ל זה צריך להיות לגבי פסיכיאטריה, לא צריכה להיות שום הגבלה. ודבר חשוב נוסף שחייבים להגיד, שאנחנו פוחדים שהקופות השתמשו ברופאים הראשונים כשומר הסף, שלא רצו להפנות מטופלים לבתי חולים שהם לא בהסדר איתם. וזה דבר שאני חושב שאסור שיהיה, כשמי שמטופל בבית חולים מסוים ימשיך באותו מקום ולשמור על רצף טיפולי, ולא שאנחנו נהיה חייבים לעמוד לפי מה שהקופה מנחה אותנו ומאפשרת לנו. או במילים פשוטות, אני לא מאמינה שמישהו בכלל רוצה להכניס את חולי הנפש לקחת טופס 17 בשביל ללכת לראות איזשהו רופא. אנחנו צריכים להקל על חולים. הם האוכלוסייה החלשה, אנחנו רוצים לעזור להם ולא לסרבל את הטיפול בהם. נכון. אז זה חשוב מאוד, ואני כרופא ראשוני יכול להגיד לך שזה דבר מאוד מאוד מקשה על החולים, שהקופות אומרות לא, לבית חולים הזה לא, אנחנו לא נותנים טופס 17, ולזה כן, כי זה בית חולים שלנו, של הקופה. אז זה דבר מאוד חשוב, אסור שזה יהיה. תודה רבה לכם, דוקטורים ופרופסור. תודה רבה. תודה רבה לך. פרסומות, ואחרי נפגוש את האנשים שעשו שינוי קריירה בשלב מתקדם בחיים. נשמע למי זה מתאים, למי לא, נלמד איך עושים את זה נכון. אני מזכירה לכם שניתן לצפות בתוכנית שלנו ובכל תוכניות רשת באמצעות אפליקציית איי רשת בסלולרי שלכם. מסמסים את המילה טלוויזיה ל-7,000 ואתם שם. פרסומות ואנחנו שוב איתכם.